את הבחירות, בושה, אני אומר לכם, אני לא יודע איך אנשים לא מתביישים, אנחנו בתור בני אדם לא מתביישים. אתה, תקרא לעצמך חילוני, איך תקרא לעצמך, איך מבזים קהל גדול ושלם, שמונה מאות אלפים של אנשים, כל הבסיס של הבחירות עליהם שלהם זה נגד חרדים, תראו, אין להם שום מצע, תעקבו אחריהם, אין להם מה להציע, כל זה, אנחנו עם חדר חרדים, אנחנו חרדים, אנחנו ניתן להם רובים, אנחנו ניתן להם שיזיפים, אנחנו ניתן להם אגזים, תעזוב אותם, מה יש לכם להציע, תכלס לעם, מה אתה בבית המח עם הדתיים, מה כל כך מעניינים אותך? אני אמרתי לכם, חרדים לצבא, תן להם רובים. תגיד, אתם השתגעתם. אני אמרתי לכם פעם, אם הייתי יכול, אני אומר לכם ברצינות, אבל אני אומר, אם היה לי כוח לעשות את זה, הייתי עושה את זה. הייתי יוצא בקריאה לכל החרדים, יום ראשון, הבא, תאריך י"ב באדר ב', באדר א', כל החרדים מתגייסים למחנה תל השומר. רבותיי, מגיעים חסידי בלז, חסידי גור, חסידי צאנז, חסידי בובו. רבותיי, כולם מגיעים, כל החרדים, כל הספרדים, מיליונים נכנסים לצבא, כן, המפקד! מנחה! תופסים את המפקד, פללת מנחה? בוא תניח תפילין! קחו אותה מפה, קחו אותה! מה זה, איזה הכשר זה? תוציא את זה החוצה. זה כשר? זה טרף. בנות, שק זה, החוצה! אתם יודעים מה היה קורה שם? הם היו בוכים על היום שהם ראו אותנו. לכו, תלמדו, קחו תוספת משכורת, רק אל תבואו לפה. אתם באמת רוצים אותנו? אוי לך אם אנחנו נגיע לשם. אדוני המפקד, שב, דברי תורה. חיזוקים באמונה. טלוויזיה, נשברו הכל. זה שגץ. דברים מה קורה שם? שלוש דקות, תלכו, תלכו כסף, רק תלכו. באמת רוצים אותנו, אתם מזבים בלבולים. מה תעשה איתנו? רק מה, אני אגיד לך מה אתם רוצים. אתם רוצים אותנו בשיטת הסלמי. לקחת כמה חרדים, כי תיקח את כולם, זה הצבא יהיה חרדי. זה ודאי אתה לא רוצה. קח את כמה חרדים, להפוך אותם לחילונים, עוד משלחת. להפוך אותם לחילונים, עוד משלחת. לא יקום ולא יהיה. אתם לא רוצים אותנו, אתם רוצים את הדעת שלנו, זה מה שאתם רוצים. אתם רוצים להפוך אותנו לגויים. ואני רוצה לגלות לכם סוד. אם את זה לא הצליחו לעשות גויים, לעשות בארץ נחר. גויים לא הצליחו לעשות לנו את זה בארץ נחר. אתם חולמים חלומות שהאחים שלנו פה במדינת ישראל עשו לנו את זה. רבותיי, אנחנו צריכים להיות אור לגויים. הרב צבר עומד בסין, הוא מספר להם שיש לו אירוויזיון, הם מסתלבטים עליו. אמרו לו, זה שלכם, זה שלנו. אמרו לו, יש לכם חג אחד שאנחנו מכירים אותו, תקשיבו טוב. פסח, תספר לנו קצת על ההלכות, על החג, על הדינים. אומר, לא ידעתי מה להגיד להם. התביישתי כל כך, זה מה שקרה לנו לחזור בתשובה. התביישתי כל כך, לא ידעתי מה להגיד להם. מה אני אגיד להם? סיפרתי להם שאוכלים מצה, הם כל כך התפעלו שאני יודע מה זה, והסברתי להם איך מצה נראית, זה עשה להם וואו! תספר לנו קצת על האגדה שלכם, אנחנו יודעים שיש אגדה. איזה אגדה. אני מכיר את האגדות של האחים גרין, אני לא מכיר שום אגדה, איזה אגדה. אני לא מבין כלום מהחיים שלו. אחים שלי, אחים יקרים, תפתחו את העיניים שלכם. בנות, תפתחנה את האוזניים שלכם, תפתחו טוב טוב. אישה שהולכת ברחוב בצניעות היא אור לגויים, אישה שהולכת ברחוב בפריצות, שמנסה לגלות את עצמה עוד ועוד, שתדע לעצמה, זה בושה וכלימה, את מי את מנסה לחכות? חיקוי זול של מי? של איזה עוד אחד בחוץ לארץ, בצרפת, לא יודע באיזה מקום. אנחנו במקום להיות מנהיגים, נהפכנו להיות מונהגים.